אשת הטלוויזיה הוותיקה דליה מזור חוזרת כמעט 40 שנה לאחור, לפרשה כואבת ואישית בחייה כאם צעירה. ביתה בת השנה וחצי מתה ממחלה גנטית קשה. למרות שהיום כבר ניתן לעשות בדיקה גנטית לאיתור המחלה הזאת, עדיין נולדים מדי שנה כ-40 ילדים שחולים בה. עכשיו מזור נרתמת להעלאת המודעות בציבור לבדיקה מקדימה. כתבתנו פז שוורץ פגשה אותה. שלום. שלום. בואי תיכנסו. זה חיים אחרי לקום מוקדם בבוקר. קיבלתי את חיי בחזרה. בגיל 62 החיים של דליה מזור יפים. 2 בנים, נכדה וקריירה מפוארת. אבל דווקא עכשיו היא מחליטה לחזור אחורה 37 שנים, לפתוח פצע ישן ולהתפנות למפעל אולי הכי חשוב בחייה. הטרגדיה האישית שהפכה לשליחות. הייתה בהתפתחות שלה, ביופי שלה, הייתה כמו כל ילדה רגילה, אי אפשר היה להבחין שהיא חולה. עיני תכלת יפהפיות, שיער ג'ינג'י וחיוך מתוק. אין תמונה שהיא לא מחייכת בה. היא הייתה הבת הבכורה שלה, קראו לה שלי, ודליה הייתה אז רק בת 24, אבל כבר עם קריירה בטלוויזיה. כבר בתחילת הדרך החלו הבעיות עם שלי. לתת לה אוכל אי אפשר היה. לקחתי טפטפת שמטפטפים לתרופות, וטפטפתי לה. זה היה באינסטינקט חייתי שהצלחתי להחזיק אותה בחיים. ואת רושמת כל פעם כמה טפטפת? כן. ואז הרופא ככה מעלה בדעתו, אולי ננסה להאכיל אותה באוכל קצת יותר סמיך. אבל המצב של שלי רק הלך והחמיר, היא החלה ללקות בדלקות ריאות. דליה הולכת שוב ושוב לרופאים, אבל אין להם מושג מה הבעיה עם התינוקת שלה. אני זוכרת עצמי עומדת בטלפון ציבורי, מתחת לבית, וירדתי בלחץ גדול, כי ראיתי שהיא לא נושמת כמו שצריך, ושהיא מתחילה להכחיל, וצלצלתי לרופאה די בהיסטריה, והיא אמרה לי, אתן האימהות הצעירות, מה זה ההיסטריה הזאת שלכן? ולמזלי, הגעתי איתה לבית החולים, ושם הם באמת חיפשו את הסיבה, כי היה ברור שיש סיבה שזה המצב. ואז הם באו אליי עם ההבחנה אחרי ממש חיפוש עמוק בספרות הרפואית. דיסאוטונומיה משפחתית היא מחלה גנטית נדירה, פוגעת בעיקר ביהודים אשכנזים. אז עוד לא גילו את הגן שאחראי למחלה, ועדיין אז כמו היום היא נותרה חשוכת מרפא. ממש ברגע אחד הבנתי שזה סופי, שזה הילדה לא תחיה. זה עניין של זמן, הרבה ווליום. הרבה כדורי הרגעה. זה לקח לי זמן להפנים. אחרי 4 חודשים אינטנסיביים בבית החולים, שבמהלכם היא איבדה את הכל כתוצאה מצינור הנשמה, וקטעו לה רגל מכיוון שנעשה לה נמק. ישבנו על המדרגות בחוץ, ובאו לקרוא לי. אמרו לי, בואי תגידי שלא תיפרדי. עדיין זו הייתה קריאה איומה. אנחנו ממשיכים הלאה. חיים חזקים מהכל. ולקחתי לי כמה ימים חופש, כזה להתנתק אחרי זה, וחזרתי לעבודה. ואני זוכרת את עצמי המון נסיעות מירושלים, חזרה הביתה, אז עבדתי בירושלים, ואני זוכרת את עצמי מעבירה את הדרך בדמעות זולגות. וזה דברים שאין שליטה עליהם, זה תופס כשזה תופס. אחרי הטרגדיה דליה נפרדת מבעלה הראשון. כשהיא רק בת 25 היא צריכה לקבל החלטה גורלית אם היא רוצה להפוך שוב לאמא. זו הייתה החלטה, כן, של האם לוותר על ילדים בכלל. חלק מדרך המניעה שלי אז, כי לא היו דרכים אחרות, זה היה להתחתן עם גבר ספרדי, וזה מה שאני עשיתי. רק כ10 שנים אחרי מותה שומעת דליה ידיעה בחדשות כי נמצא הגן האחראי למחלה. אלא שהשנים עוברות ולהפתעתה עוד ועוד ילדים נולדים עם המחלה. אבל רק בשנה האחרונה היא מחליטה לרתום את חייה להפצת המידע על המחלה ולספר את הסיפור שלה. אמרתי לעצמי שיותר לא ייוולדו ילדים חולים במחלה הקשה הזאת. הרופאים יודעים שהבדיקה הזו קיימת, וכנראה לא מציעים אותה. מ-2001 עד היום נולדו עוד 40 ילדים חולים במחלה. שפשוט לא... וזה אסון. היי, מעיין. היי. היי, מה העניינים? ובדרך החדשה שהיא בחרה היא נאלצת לראות שוב ושוב את החיים שלה, לו הכל היה נגמר אחרת. במפגש עם הדר, אימא למעיין בן 4, שחולה במחלה. אתם בטח רוצים משהו קר לשתות. בוא, מאמי.
פעם בשעה, ככה הוא שותה. ובלילה הוא מוזן במכשיר. אסור למעיין לשתות באופן נורמלי מחשש שיכנסו נוזלים ואוכל מהוושת או מהלוע על הריאות שלו. זה מה שגורם למחלות ריאה חוזרות. כשהיה בן 2 עבר מעיין ניתוח שמאפשר החדרת צינור מיוחד החודר דרך חור בקיר הבטן, וכך נמנעת חדירת נוזלים לריאות. כל הפצצה הזאת נפלה עלינו רק כשהוא היה בן 1.5 שנה, שפתאום העלו את ההשערה ואמרנו, מה פתאום? יש לנו בבית 3 ילדים בריאים, איך זה יכול להיות? אז אתה נכנס לגוגל, כמו כולם, ואתה מגלה עד כמה המחלה הזו שחורה. לא הרגש באיזשהו מקום, איך זה שרופא לא אמר לי ללכת לעשות בדיקות גנטיות, לבדוק אם אנחנו נשאים? השאלה הזאת כל הזמן מקננת, על אף שהוא מתוק ומקסים ואין על זה עוררין בכלל, אנחנו לא יודעים מה צופן לנו העתיד. אני רוצה להראות רגע. המשחק של הנכדה שלי. איפה היה לנו בבאז? בוודאי. נכון. אף פעם אי אפשר לדעת מתי הגעגוע הזה תופס אותך. זה לפעמים יש טריגר של משהו שאת שומעת בחדשות או כתבה שאת קוראת. איזשהו זיכרון שתופס אותך מאיזושהי סיבה לא ברורה. בת כמה את כאן איתה? בין 24 ל-25. צעירונת? כן, ולא הבנתי מהחיים שלי. אז הייתי משוכנעת שהרפואה היא במצב כל כך מתקדם, שילדים היום לא מתים. זה מה שחשבתי אז. העניין הבא שלנו, גיטרה, קטר ואייפון. אלו רק 3 דוגמאות מתוך 101 ההמצאות ששינו את האנושות מתקופת האבן